בשפתיים המפיקות מרגליות ואלה אחרי כל כך הרבה שנים אפילו מחבר עוד לפני שתרצי בראש וביושבך ממלמלת למראה משתנה כל שנייה כל תנועה לא יכול להוריד ממך את העיניים רק יותר ויותר מתמגנת לא יכול להוריד ממך את העיניים רק יותר ויותר מתמגנת ותשוקה לפני שאני עולה על השביל שאלוהים חסדים אותי דווקא אז לא תוכל אותי לשמח בכיסוי הפשוט של הדברים ארגוני נשים מתנפלים עליי בתוכך שאני עוזב עלייך את כל עולם והמשפחה כל שנכון אבל מה אעשה אין לי פנאי לא אין לי פנאי לא יכול להוריד ממך את עיניי וכשאת עומסת מרחק את לא כאן בכלל אז אני זה נכון כל מקום בוא תלכי תדרכי תעמדי פתאום כל האורחים, ידידים, משפחות, ברוכים הבאים לחתונה של אייל ומורן. אורחים יקרים, ברשותכם, ברשות החתן והכלה וההורים שלהם, אני רק רוצה, לפני שנפתח ממש בברכות, לספר לפני כמה חודשים, ערכתי חופה, אייל ומורן מכירים, או באיזשהו מקום, ואז בסוף החופה יראו שם הרבה זיקוקים בשמיים. ואז שמעתי את אחד מהנוכחים אומר לזה שלידו את המשפט הבא: מסתבר שהורים זיקוקים לא רק כשחוגגים עצמאות, אלא גם כשמאבדים אותה. כך הוא אמר, ואני חשבתי על זה קצת ברצינות. אם יש באמת איזושהי אמת בדבר, אנשים מאבדים חלק מהעצמאות שלהם תחת החופה, אז למה בכלל נכנסים לשם? אבל עוד באותו ערב קיבלתי תשובה לשאלתי. אני רוצה להגיד לכם את התשובה כאן, אייל ומורן. ראיתי לא הרחק משם על אחד העצים ציפור דרור קטנה שיושבת לה על ענף, והציפור הזאת מתנדנדת על הענף הדק הזה, כמעט נשבר מכובד משקלה של הציפור, אבל היא לא חוששת בכלל, פשוט כי יש לה כנפיים. גם אם הענף יישבר, היא תפרוס כנפיים ותישאר באוויר. אז חשבתי לעצמי שזה בדיוק אותו דבר בחיי הנישואין. כתוב בספר בראשית, כולם מכירים, לא טוב להיות האדם לבדו. כי כשהאדם הוא לבד זה כמו ציפור בלי כנפיים, הוא יכול ליפול בשלב כזה או אחר. אבל כשאיש ואישה כורתים ביניהם ברית של אהבה ונאמנות, הם בעצם אף פעם לא לבד. יש להם עוגן, יש להם אחד את השני, יש להם למעשה את כל העצמאות והדרור להמשיך הלאה במסלול החיים בלי פחד, להיענות לאתגרים שהחיים מציבים בפניהם, כי גם אם ייפולו, האחד יקים את חברו. כך כתוב בספר קהלת. אז אייל ומורן, אני רוצה לאחל לכם שפשוט תהיו הכנפיים אחד של השני, תכבדו אחד את השני, תעריכו ותשתדלו לעשות הכל אחד למען השני.
ואם כך תעשו, אני רוצה לאחל לכם בשם האורחים שנתאספו כאן לכבודכם, לשמוח בשמחתכם, בשם המשפחות היקרות, משפחת טל, משפחת כהן, ובשמי אני, שהבית שאתם מקימים הערב יהיה בניין עדי עד, שיהיה בו שמחה ואושר ואחווה ובריאות והמון אהבה. וגם להורים היקרים אני רוצה לאחל הרבה נחת מהזוג הנפלא שנכנס עתה לחופה. נעבור לברכות הקידושים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושים. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. אמא של מורן, תלוויתך גם לשתות מהן הקידושים. מורן, אתם יודעים טיפה את האלומה? מצוין. יש מאדיר, איפה אדיר? אדיר? אדיר, תביא לנו טבעת הקידושים, נגיע למחיאות כפיים. זאת טבעת, נכון? אתה קנית את הטבעת, הספחה שלך. אתם רוצים, ויש כאן שני די קידושים, רונן ואנוכי, כל השאר פה רק מתבוננים ומסתכלים. אל תסתכל על הכלה, מורן בעיניים, תאמר לך משפט הקידושין, ולאחר מכן תענוד את הטבעת על האצבע של יד ימין. בבקשה. הרי יד מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, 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 מזל טוב. אורחים יקרים, זהו שטר הכתובה, אותו שטר התחייבויות שהחתן מתחייב לכלה מתחת לחופה. יש הרבה אנשים שבאמת לא יודעים מה כתוב פה, אבל חתן יודע. הוא שמע את הכל, לא ויתרתי לו על פרט אחד מכל מה שכתוב פה, בסבלנות רבה, נכון? כאן במעמד הזה אני אקרא רק את העיקר, מי שרוצה להשלים, אפשר לגשת אליו אחר כך בשמחה. בסימן טוב ובמזל טוב. בחמישי בשבת, 2 יום לחודש תמוז, שנת 5775, למניין שחומרים כאן, רמת הכובש. אנחנו מעידים איך החתן אייל חיים בן דניאל הכהן אמר לה לכלה מורן בת אריה לבית טל, היי לי לאישה כדת משה וישראל, ואני על דברתי, ובעזרת השם אעבוד ואוקיר ואזון ואפרנס ואכלכל ואקנה בגדים ותכשיטים כמנהג הגברים היהודים שעושים מכל הדברים הללו שהזכרתי, ועושים את זה באמת ומכל הלב. והסכימה הכלה מורן, נכון? הסכימה, בהחלט. הייתה לאישה, עשינו קניין לפני החופה, וגם שבועה חמורה בתקיעת כף כמנהג הספרדים. חתמנו עדים, נאום ערן בן עמיקה וגוד בסבד, נאום רונן רחמים בן דוד קריספי, עת גם אתה חתם, באת וחתמת על כל האמור, אייל חיים בן דניאל הכהן, הכל שרי ובריר ואמת ויציב ונכון וקיים. קח את הכתובה אייל, תעניק למורן, תחזיקו את קצה עם חיוך למצלמה, וגם על זה אפשר למחוא כפיים, בכניסה ראיתי שיש הרבה תמונות בכל מיני מקומות בארץ. עכשיו יש לכם תמונה מרמת הכובש, אפשר להוסיף את זה. את יכולה לקפל את הכתובה, להעביר לאמא שלך, היא תשים את זה אצלכם במגירה בבית, ושם זה יישאר בעזרת השם עד 120 שנים מאושרות ומשותפות יחדיו. אורחים יקרים, אנחנו בשבע הברכות, אותן ברכות שבהם אנחנו משבחים ומהללים את בורא עולם על כל מה שעשה עבורנו, עבור מין האדם, מאז החתונה הראשונה אי אז בגן עדן של אדם וחווה ועד החתונה של הזוג הנפלא הזה כאן, אייל ומורן. מהללים ומשבחים את בורא עולם ומתפללים כולנו ביחד שהבית שהם מקימים הערב יהיה בניין עדי עד, שיהיה בו שמחה ואושר כאותה שמחה של אדם וחווה אז בגן עדן מקדם. בבקשת החתן והכלה אני אברך את הברכות, אתם תענו אמן. מי שמכיר את המנגינות בברכה השביעית מוזמן להצטרף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם,
שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד יד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל ההכרה וקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח עם האהובים ישמחך את צילך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה. ששון ושמחה חתן וכלה. גילה גינה ניצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בר יהודה ותפוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה. כל מצלות חתנים בחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. עכשיו יעל, אתה מרים את האינומה על אשתך מורן, שגם היא תוכל לשתות מהיין של 7 ברכות בסוף. מעולה. תודה. אורחים יקרים, אנחנו בשיאו של הטקס, עוד דקות אחדות ממש יצעדו כאן בינינו אייל ומורן בעזרת השם ארוכים ומאושרים עד 120. ולפני שנגיע לרגע שמירת הכוס, קודם דיברנו על כל הדברים שהחתן מביא לכלה בכתובה. יש פה בקשה מיוחדת הכלה מורן לתת גם היא את המתנה הראשונה שלה לחתן כאן במעמד הקדוש הזה. בבקשה. שאמרנו, דווקא במעמד המרגש הזה, ברגע המרגש הזה, קראו חכמינו זיכרונם לברכה, מנהג עתיק יומין לשבור כוס זכר לחורבן ירושלים. אז אתה תאמר את הפסוקים על ספר תהילים, זכר לחורבן, אותה העיר שחורבה לאחדיו, ולאחר מכן תשבור את הכוס. בבקשה. אם אשכח את ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. בבקשה.